לרכוש אומנות זאת השקעה? בטח. תשמע, אנחנו היום נמצאים בעידן של עדנה לאומנות, שמתקופת הרנסנס לא הייתה כזאת. במובן הכלכלי. היום יש אומנים, בני 40, שמיליונרים. היום זה קריירה שאנשים רציניים ובוחרים בה בהייטק, בהייטק ואומנות זה קורה ביחד. גם השורש ליצירה הוא דומה. ויש שוק, יש שווקים אדירים, ועכשיו המשבר הכל כך גלובלי הגדול של ארצות הברית, 2008, גולש אירופה, עדיין התחום היחיד שלא ממש ממש נפגע, זה אומנות. נפגע, אבל לא ממש נפגע. ואנשים, זה סמל סטטוס. ואנשים קונים אומנות, פעם היו קונים אופנוע, אולי קונים גם אופנוע, אבל קונים גם אומנות. ויש פה בהחלט משהו מאוד יצרי, שמי שיודע לזהות נכון ולהשקיע נכון, הוא הכוכב, וזה המשחק של האספנים. מה האספן הרצון רוצה, הגדול רוצה? שהוא, אני גיליתי אותו. זה ההצלחה האולטימטיבית של אוסף אומנות. תראה, אני הגעתי לאומנות דרך זה שנפתחה מחלקה בצלאל בשנת 80. וצילום, אני אהבתי צילום, וחשבתי שזה מעניין, והתקבלתי. הלכתי ללמוד אומנות. לא, לפני כן לא היה לי איזשהו נגישה או נגיעה. במהלך השנים, באופן מאוד אינטואיטיבי, אני למדתי להבין שאומנות זה אולי רמת זה highest level of communication. כיוון שאני עוסקת בתקשורת, יש לי חברת יחסי ציבור, ואני עוסקת בתקשורת, אז בעצם האומנות זה הרמה הגבוהה ביותר של תקשורת בין אנשים. וזה בשבילי אומנות. עכשיו, אני כל השנים מנסה באמת לחקור, ככה באופן, אתה יודע, אינטואיטיבי ואישי, ולראות מה האומנות עושה לי ומה היא עושה לאחרים. ואני כבר, יש לי כל מיני משחקים כאלה עם אנשים. אני יודעת, מי שאוהב משהו, אז אני כבר יודעת להבין משהו על האופי שלו. כי באמת אומנות יש לה המון עוצמה. ולא סתם בן אדם אוהב דבר אחד ולא דבר אחר. לעבוד עם אומן צריך איזשהו סוג אחר של דיאלוג. כי אמן, מטבע העיסוק שלו, זה קצת דומה לסופר. אתה יודע, הוא ספון בדלת אמות, הוא יושב עם עצמו, הוא נחשף מאוד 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 מול העבודה שלו, הוא שם את הקרביים שלו על מה שהוא עובד, אבל זה עדיין בסטודיו, וזה בדלת אמות. וכל מה שקשור לקחת את זה ולעשות את זה ידוע, כי זה מה שאנחנו עושים, ושידברו על זה, ושיקנו את זה, ושירצו את זה, זה תהליך לא פשוט. וצריך עם המון רגישות לקחת אותו ולהעביר אותו את הדרך הזאת. אז זה לא כמו שמישהו מוכר כוס, שהוא גם קשה לו עם זה. העניין של החשיפה הוא קשה לכולם. אתה יודע, גם לבעלי חברות שלא קשורים לשום דבר, גם זה קשה הרבה פעמים. אז על אחד כמה וכמה, על אחד ששם את, אתה יודע, ששם את נפשו, והיא חשופה לציבור. זה לא פשוט. וצריך לעבור דרך. והדרך הזאת היא בלתי נמנעת ואין מה לעשות. היום האומנים מבינים, מה שלא הבינו קודם, שבלי להתייחס אל האומנות שלהם כאל מוצר, סליחה על הביטוי, זה בסוף נשאר במגירה. וזה אסון הכי גדול שיכול לקרוא לאומן. איך בעצם מערכת יחסי ציבור או תעמולה כלשהי בעצם מספקת את הסחורה או אמורה לספק את הסחורה? מה שעושה יחסי ציבור זה דבר נורא פשוט. הוא לומד את קהלי היעד, באמת מבין אותם, ולוקח את המסר ומעביר אותו לידיעת הרבים. כל המהות של יחסי ציבור זה לקחת מעשים טובים ולהביא אותם לידיעת הרבים. ברגע שעושים את זה בצורה שיטתית ואתית ומדויקת, זאת התרומה. מה אנחנו שיות... מוכרים? מוכרים יצירות או מוכרים את האומן ואת הסיפור שלו? זו שאלה ממש נפלאה, כי זה תלוי באסטרטגיה. לפעמים זה היצירות, לפעמים זה האומן, לפעמים זה הסיפור שלו, לפעמים זה אם להשתמש במדיה, לפעמים זה בלי להשתמש במדיה, לפעמים זה להגיע ישר לתוך קהל יעד ספציפי, למשל אדריכלים וכן הלאה, או יזמים, לפעמים לא. הכל תלוי איפה האומן נמצא בקריירה שלו. זאת אומרת, אם האומן הגיע עכשיו ורק התחיל את דרכו, אז כמובן שלא ביום אחד מתנפלים על התקשורת ומתחילים לעשות, אתה תהרוג אותו. אלא
המדרג נורא משמעותי, כמו כל דבר בחיים. להבין איפה נמצא האומן, להבין את הדמות ואת האישיות שלו, להבין מה הוא יכול מבחינה אישיותית לחוות, ולתוך זה לבנות את השלב הבא. וככה יד ביד וביחד. אבל עם הבנה שאין מה לעשות. עם כל הקושי אין מה לעשות, בלי זה אין טעם. זה החלל המרכזי של החברה. כאן מסביבנו יושבים היועצים, יועצי יחסי ציבור, ומסביב יש את החדרים. מה עושה המשרד עוד חוץ מאומנות בקצרה? המשרד מטפל במגוון עצום של לקוחות מהמגזר השלישי, עמותות, אדריכלים ועיצוב, משפטים, צרכנות, לייפס, הכל. זאת אומרת, יחסי ציבור באמת, אני תמיד אומרת, ברגע שאתה יכול לתווך אומנות, אז אתה יכול כל דבר. כל דבר אחר הוא כבר קל. חברות אחרות שהם מגיעים, הנציגים שלהם פה למשרד, נחשפים לאומנות, עושה להם משהו? מאוד. האומנות שאתה מדברי על זה. מאוד, מאוד. אנשים פשוט נכנסים, והם, זה תמיד הכוח של האומנות. הם אפילו לא מבינים מה. וואו, איזה משרד יפה, איזה יופי האומנות. הם עומדים ומסתכלים, זה ישר עושה משהו. זה ישר משפיע על הבן אדם. זה לא משנה אם הוא אוהב אומנות, או בא מהאומנות, או לא קשור בכלל. כי המשרד הוא מאוד פשוט, ויש בו רק את האומנות. אין בו משהו אחר. וזה כבר עושה את שלו. מה ההבדל בין דוברות ויחסי ציבור? Okay. יחסי ציבור זה לא דוברות. יחסי ציבור זה אותו גוף שמנהל את האסטרטגיה של החשיפה ושל התדמית והמוניטין. Okay. יש אין סוף טקטיקות, אתה יודע, יש אין סוף טקטיקות. יש את המדיה, גם בצורות מסוימות, ויש אירועים, אירועי תוכן, ויש תוכן וידאו, שזה כלי מאוד משמעותי בבניית, ויש את האינטרנט, ויש את הרשתות. כל הדברים נכנסים היום לתוך המימד הזה של החשיפה ושל הנראות. ואנחנו עובדים ביחד. כמעט בכל הגופים הגדולים שאני עובדת איתם, אז יש מערך של דוברות או דובר בפנים, ויש אותנו בחוץ, אנחנו בונים את הדרך ועושים ומבצעים אותה ביחד. הנה, נגיד ברגעים אלה, בעודנו מדברים, יש סיור גדול של עיתונאים במוזיאון ישראל לקראת התערוכה של החסידות, הכה מרתקת שהולכת להיפתח השבוע. אז יש אוטובוס מלא עיתונאים שאנחנו ארגנו שמסייר במוזיאון. במשהו שאני לא חושבת שהוא טוב. אני אומרת לך את זה במלוא הכנות. לא הכל אני צריכה לאהוב. לא הכל אני צריכה לאהוב, אבל אני מעריכה את זה כטוב. אחרת, ממה שאני לא מעריכה כטוב, אני לא יכולה לקחת. אני יכולה לקחת נקודתית. אני יכולה לקחת אם מישהו יש לו תערוכה והוא מגיע אליי, כי אני בסך הכל חברה, ואומר יש לי תערוכה בעוד חודשיים, אז אני יכולה לעשות פה יותר חודשיים. ולתת לו את מה שמגיע לו, כי לכל אחד מגיע. אבל בלליווי, שזה משהו אחר לגמרי, שהליכת דרך ביחד ובנייה, זה כבר משהו אחר. אם לא הצלחתי, זה רק בגלל שלא התמדתי. Okay. לפעמים זה ביחס עם האומן. Okay. כי אני, בתפיסת עולם שלי, אין דבר כזה כישלון. יש רק חוסר התמדה. Okay. ויחסי ציבור צריך את ההתמדה, זה long going energy. זה צריך לספר עוד ולספר עוד. וליצור עוד ביקור סטודיו, ועוד חיבורים עוצר, ולשלוח עוד תמונה, ולספר עוד, ולהביא לידיעתו של מאן דהוא, ושל אדריכל זה או כזה, לעשות את השיתוף פעולה עם ההוא, וככה שנה, שנתיים, שלוש. וככל שעושים את זה יותר, ההצלחה היא פשוט בסדרי גודל יותר גדולה. ...